לדבר על שני מרכיבים חדשים, שהייתי אומר לוכדים את הלב של תפיסת האלוהות של המקובלים. המרכיבים האלה מרכזיים, הייתי אומר, לכל הזרמים החשובים של הקבלה מהמאה ה-12 ואילך, והם מחוללים תמורה מאוד עמוקה בתפיסת האלוהות של המחשבה היהודית. המרכיב הראשון הוא שניות מסוימת, כפילות מסוימת בתפיסת האלוהות, שמבחינה בין הפן הנסתר, הנעלם של האל, ובין הפנים הנגלות שלו. האלוהות היא בעצם מורכבת משניות עדינה, בין הפן הנעלם, שנקרא עין, הרמב"ן אגב קורא לו האפיסה המוחלטת, והפן הנגלה של האל, שנובע, נאצל מן העין החוצה, שאלו הספירות, מערכת הספירות, שהם אינם אלא גילויו של האל מחוויוני האפסות המוחלטת שלו, העין המוחלט שלו, האל המתגלה מן הסתר המוחלט שלו, החוצה במידותיו, אם נרצה באיבריו אפילו, אל העולם באמצעות או בתיווך של מערכת הספירות שהן המידות האלוהיות. זאת אומרת, לאלוהות יש פן נסתר ופן נגלה. למה המקובלים קוראים לפן הזה העין, האינסוף? האינסוף זה ביטוי שהרמב"ן לא משתמש בו. הרמב"ן, כמו שאמרנו, קורא לו האפיסה המוחלטת. העין הזה הוא לא אותו דבר שלא קיים, ההפך. הקיום שלו הוא כל כך נשגב וכל כך אינסופי, שהוא עין מפני שהמחשבה לא תופסת בו. אי אפשר לכמת אותו, אי אפשר לאחוז אותו, הוא בלתי נתפס. הוא מבחינת התודעה עין או האפס המוחלט, האפיסה המוחלטת. ומן העין הזה, שאגב בשלבים מסוימים של קבלה הוא מאוד מזכיר לנו את אותו אלוהות של הרמב"ם, כפי שהוא מתאר אותה בתורת התארים השלילית. אותו מרכיב נשגב שאי אפשר לתפוס אותו לא במחשבה ולא בשפה. מן העין הזה נאצלת האלוהות מתוך עצמה, וכאן אגב המקובלים נותנים לנו פירוש מאוד עמוק, שכבר מצוי אצל מקובלי גירונה שעליהם דיברנו, עזרא ועזריאל, גם אצל הרמב"ן, שבריאה יש מאין אינה בריאה של יש מהלא כלום, אלא מן העין האלוהי, מן האפיסה המוחלטת הזאת. נאצלות הספירות האלוהות או האלוהות מתפתחת מתוך עצמה. אנחנו חושבים על תמונה כזאת, ותמונה לא פשוטה, מחודשת של האלוהות, והבסיס שלה, נגיד אם נרצה, הבסיס הרעיוני שלה, אולי גם בתגובה לתמונה הפילוסופית, זה שהפן הנגלה של האלוהות, מערכת הספירות הנאצלת מן העין, מתוך האפיסה המוחלטת, היא בעצם ממלאת את החלל שנוצר בין האדם, בין העולם לאל, במשנה הפילוסופית, שבתפיסתה יש לנו רק את העין, האפיסה המוחלטת, האל הנשגב שאי אפשר לתאר אותו, והעולם. במובן מסוים, במבנה השניות הזאת, המקובלים נענים ליחס חי וישיר בין ההוויה האנושית, הארצית, לבין האלוהות, לא רק בבחינת גורם נשגב, אלא ככוח חי ומפחה, שעומד ביחס ישיר עם האדם וההוויה. צריך לזכור אגב, וזה דבר מאוד חשוב, ההצלה הזאת של האלוהות מתוך עצמה, מן האפיסה המוחלטת, היא לא אירוע חד פעמי. היא אירוע דינמי, אפשר להגיד,
אם נרצה, במטאפורה מסוימת. אגב, המקובלים כל הזמן מחפשים מטאפורות. הם עוסקים הם ציידי מטאפורות, אם אפשר להגיד. הם מייצרים סמלים. אחד המטאפורות לעובדה הזאת שבעצם תנועת ההצלה הזאת היא דינמית, היא מטאפורת הנשימה. דהיינו, הספירות שנאצלות מן העין, חוזרות אל העין ושוב נאצלות כמו תהליך נשימתי. אגב, הרמב"ן, באחד הקטעים המעניינים שלו, בפירוש לספר היצירה שדיברנו עליו בפרק הראשון, הוא אומר, ההוויה נהיית בל, כן, נהיית כלום, בהתהפך הרצון להשיב כל הדברים להווייתם, כמושך את רוחו אליו. כן? כמו התנועה הזאת של מערכת ההוויה, של הספירות, אל העין, אל האפיסה המוחלטת, וחוזר חלילה, היא בעצם תהליך דומה לאדם שמשיב את רוחו אליו, שהוא שואף, אפשר להגיד האלוהות היא גורם חי, שאפשר לתאר אותה כמין תהליך נשימתי כזה. אז יש לנו לא רק ההצלה, אלא הצלה דינמית, חיה, שחוזרת על עצמה שוב ושוב כמין מערכת נשימתית, באחד הדימויים המרתקים של המקובלים את תפיסת האלוהות שלה. מה הם השורשים? אגב, בכלל רואים את הדוקטרינות הקבליות השונות, שואל את עצמם, מניין הדוקטרינה הזאת מגיעה ללב ליבה של היהדות? כמובן, אתה אומר, תראה, יש קשיים פנימיים שמחוללים אותה. אתה יכול להגיד, האל של הרמב"ם הוא אל נשגב, הוא אל מרוחק, הוא רק, אם נרצה, האפיסה המוחלטת. יש אלוהות חיה שעדיין קיימת ביחס חי אל האדם, שהיא הפן הנגלה של האלוהות, והמקובלים כנענים לאיזה, נגיד אם נרצה, למתחים פנימיים בתוך המסורת היהודית, מפתחים תמונה הרבה יותר מורכבת של האלוהות, שיש בה, כמו שאמרנו, שניות. אגב, הם טורחים כל הזמן להגיד שהשניות הזאת לא מכליסה חס ושלום פירוט באחדות האלוהית, אלא הצד הנגלה והנסתר של האלוהות אחוזים בזה בזה, כן? אחד הדימויים שכבר מופיעים אצל יצחק סגי נאור, כשלבת הקשורה בגחלת, כן? כמו שאי אפשר להפריד את שלבת האש מן המקור שלה, מהגחלת שלה, אי אפשר להפריד בין מערכת הספירות והעין. כמובן אפשר להגיד, התמונה הזאת, שהיא תמונה מרתקת, היא נענית לאיזה קשיים פנימיים בתוך המסורת היהודית. אבל יכול להיות, ופה אנחנו נכנסים כבר לעולם של השערות היסטוריות שכן צריך לעמוד עליהן, יכול להיות שיש פה, לתמונה הזאת של השניות במערכת האלוהות, יש כבר הקשרים מחשבתיים אחרים, שהם תלויים בשתי תנועות, הגנוזיס, שאני רוצה לדבר עליו קצת, והנאופלטוניזם. מהו הגנוזיס? הגנוזיס זאת תנועה דתית מאוד עתיקה, שהיא פועלת כבר במאות הראשונות לספירה, קצת לפניה, שתמונת העולם שלה היא מרתקת, מאוד סבוכה. היא טוענת שאנחנו, ההוויה שלנו, היא ההוויה כלואה. אנחנו נשלטים על ידי אל, אפשר לומר רע, או אל שרירותי, שנקרא דמיורג. ההוויה שלנו נשלטת ביד אל כזה. ומבעד לאל, מעבר לאל הזה, מחוץ להוויה שלנו, יש את האל הנשגב והנעלם, האל הטוב, שהידיעה עליו, הגנוזיס, גנוזיס ביוונית זה ידיעה, הידיעה עליו היא גואלת ומשחררת את האדם מכלא ההוויה. זו תמונה, הנס יונס, אגב, יהודי שהיה מחוקרי הגנוזיס, הדת הגנוסטית הראשונים, החשובים, הוא גם חשף את הדת הזאת בצורה מאוד מעניינת. בהתחלה לא היה לנו כתבים של הדת הזאת, ואפשר היה לשחזר את הדת הגנוסטית מהוויכוחים שמתווכחים איתה אבות הכנסייה, הם מצטטים אותה אגב, ואפשר היה לשחזר.
יונס שחזר את הדת הגנוסטית הזאת. אגב, אחר כך נמצאו גם הרבה כתבים של הגנוסטיקאים במצרים, בנאצ' חמאדי, בשנות ה-50 של המאה הקודמת. בעצם התמונה הדתית הזאת, איך שבין היתר יונס מתאר אותה, מציירת תמונה של ניכור מההוויה. יש איזשהו אל נסתר, מבעד לאל הנגלה, שהידיעה עליו גואלת ומשחררת את האדם. אגב, לזרמים הגנוסטיים שהייתה השפעה אדירה בשלהי העת העתיקה, כולל גם זרמים גנוסטיים יהודים, כולל גם זרמים גנוסטיים נוצרים. אגב, אחד מהגנוסטיקאים הנוצרים החשובים נקרא מרקיון, שאמר שפה היה איזה יסודות של ביקורת היהדות, שאמר שמה שהוא מכנה הברית הישנה, התנ"ך היהודי, הוא בעצם התגלות של הדמיורג, היא התגלות של האל הרע, האל השובע, האל הכולא אותנו. יש פעם פירוש מאוד חתרני של הטקסט המקראי. הדמות הטובה אצלו היא אגב הנחש, הנחש רצה להיטיב עם האדם, האל מקנא בנחש. הגנוסטיקאים האלו אמרו, כן, כשמגיע ישו והבשורה שלו, זאת הבשורה של האל הנסתר שגואל אותנו מאלוהי ישראל הדמיורג, כך שהיו גם גנוסטיקאים נוצרים, והיו גם גנוסטיקאים יהודים, וספרות המדרש מתפלמסת ודנה עם דוקטרינות גנוסטיות, כך שזאת דת שהייתה לה השפעה אדירה במרחב הזה של המאה הראשונה השנייה. אוגוסטינוס, אגב, מתאר איך בווידויים שלו, איך בתחילת ימיו הוא היה גנוסטיקאי. ויכול להיות שיש גנוזיס מסוים במחשבה הקבלית, אם כי מרוכך. דהיינו, יש אל נסתר, העין, האפיסה המוחלטת, יש את האל הנגלה, והכפילות הזאת היא מבנים גנוסטיים, למרות שהאל הנגלה הזה, בוודאי לא אצל המקובלים, הוא לא דמיורג שכולה את האדם, אלא הוא ההפך, הוא השפע האינסופי של האלוהות שבוקע מן העין החוצה. אבל יש פה, יכול להיות, יש פה איזה מבנים שנוצרים בהשראת הגנוזיס. יש גם הקשר נוסף של תמונת האלוהות הזאת, שקשור בזרמים שאנחנו קוראים להם נאופלטוניזם. מה הזרמים הנאופלטוניזם עוסקים לא מעט בימי הביניים, ולפני ימי הביניים מאפלטון? זה השאלה איך עוברים מן האחד המוחלט אל הריבוי. זאת אגב שאלה מאוד מעניינת. אנחנו מתחילים מאיזה יסוד אחד, האחד הזה שהוא אחד מוחלט, שלא ניתן לשינוי, לתמורה, ותמיד השאלה המטאפיזית שמעניינת אותם זה איך עוברים, כיצד מתבצע המעבר מן האחד אל הריבוי, והם מתארים אותו כמעבר של ההצלה. דהיינו, מן האחד הזה נאצלים כוחות, שהם כוחות מתווכים שבין האחד לריבוי, ואפשר לומר שהקבלה, בצורה מאוד ייחודית, בשילוב הייחודי שלה, יש בה מרכיבים, גם גנוסטיים וגם נאופלטונים, שנכנסים ללב ליבה של היהדות דרך השניות הזאת של האל הנסתר והאל הנגלה. כי הפנים הנגלות של האלוהות אינם אלא במונחים נאופלטוניים, המעבר של האחד אל הריבוי, אל הרבים. כך שהמרכיב הראשון, אנחנו פה חוזרים להבהיר ולהגדיר את היסוד הראשון של התמורה שמתארת הקבלה בתפיסת האלוהות, זו השניות בין הפן הנסתר לפן הנגלה של האלוהות, שהוא מניח עכשיו, את זה צריך להבין בצורה מאוד עמוקה, שהוא מניח את האלוהות כמערכת שנאצלת מתוך עצמה, מתוך הסתר והאפיסה המוחלטת של עצמה, היא נגלית החוצה. אם נרצה, יש פה כבר דבר שלא היה במקרא, יש פה תיאוגניה, יש בו בריאת האלוהות, האצלת האלוהות מתוך עצמה.
ומרכיבים האלה, כמו שאמרנו, יכולים להיות גם קשורים למבנים פנימיים או לפרובלמטיקות פנימיות של ההגות היהודית עצמה, וגם להקשרים רחבים של הגנוזיס והנאופלטוניזם. חשוב להדגיש שוב, וזה יהיה נכון על כל תפיסת האלוהות של המקובלים. האלוהות היא מערכת חיה, היא מערכת נושמת, אם ניקח את הדימוי החזק הזה של הרמב"ן. ותהליך ההצלה הזה הוא תהליך של שפיעת השפע החוצה, והכמיהה של כל המערכת הזאת לחזור למקורה בעין, ושוב לצאת החוצה, כך שיש לנו מערכת דינמית חוזרת ונשנית. אני ארצה לעבור עכשיו למרכיב השני של החידוש בתפיסת האלוהות של המקובלים.